הנקודה הנפלאה שראינו, אנחנו נקצר את השיעור בגלל שאנשים שלא הרגמו אותי באבנים, הקיצר. לא יכולת להתפעל על מנחה כמו מננה אפילו. חמת המחשבות. לא שלי, שלכם. ראיתי כל מיני מחשבות, ראיתי עצמי צלוב, אתרוגים, פעם ראיתי עגבניות, יריות. מה לי טוב, ותגיד להם בו דברי תורה שלא יהיה פה בלגן. בעזרת השם. נעשה את זה קצר, בעזרת השם, במקום שעה, 50 דקות. מה יקרה בן אדם לא יוכל? נזדקח קצת. כל רגע שאנחנו לא אוכלים, זה למען השם. זה זמן לא פשוט. ז' בתמוז, חמישה דברים קשים קרו לעם ישראל. כל רגע שאתה לא אוכל, אתה מתענה, אתה מרגיש שר, אתה רוצה לאכול. מרגיש חלש, מרגיש כל מיני דברים. אבל זה למען השם יתברך. כן או לא? זוכים לדברים גדולים מזה. הם יכולים לאכול מתי שהם רוצים. ילדים קטנים לא צריכים לעצור. אלו שבגיל 13, אל תדאג להם, יש להם בכיס, מרמלדה, הם מחביאים. ואנחנו הגדולים, קצת עד שאנחנו זוכים לעצור, אני יודע כמה סמים בשנה, ארבע פעמים, שלוש פעמים, חמש, אני יודע כמה. קצת. קצת מרגישים, טיפה צער. טיפה, מה? הקדוש ברוך הוא 2,000 שנה יש לו צער. 2,000 שנה הקדוש ברוך הוא אין לו שמחה. אין שמחה לפני המקום, הגמרא אומרת. זה אחד הטעמים שהגמרא אומרת בסוטה, שאי אפשר לו לאדם לשמוע כלי שיר. פסקו כלי שיר, אומרת הגמרא, מבתי משתאות. מזמן שחי בית המקדש, כי אין שמחה לפניו יתברך. זה שהיום אנחנו שומעים שירים, בעומק, זה הכל בדיעבד אחד גדול. זה האורגינל. למה? כי 2,000 שנה, הקדוש ברוך הוא נמצא בשיא הגלות. מצטער. 2,000 שנה רצוף. אז עד שאנחנו נפגשים איתו, מתי אנחנו נפגשים עם הקדוש ברוך הוא? עופר, מתי נפגשים איתו צדיק? עכשיו. רק עכשיו, בצום הזה, אתה זוכר קצת להיפגש איתו, קצת. כן, בתפילה, אבל תודה לך אנחנו, לא אתה, אני. אנחנו מתפעלים, אני מתפעל כל הזמן, תן לי בריאות, תן לי פרנסה, תן לי זה, תן לי, תן לי. אז אצלי כל המהלך של התפילה בכלל, זה מהלך של לקיחה. אתה מבין רבי דוד? כשאנחנו מתפללים, הכל זה רק לוקחים, אתה מבין? אבל מי חושב עליו? על מה שהוא באמת מצטער. רבי יהושע פינטו אולי חושב עליו. אנחנו הפשוטי עם, תן לי אחי 8 ו-9 דקות בדיוק זמן, על פי הגאונים, על פי הרשש והרשלל, זמן צד הכוכבים, אחי, הוא כבר רואה את האבטיח מולו, אתה מבין? כמובן, אני אברך איזה רבי חי, אמרתי לך, רק תן אבטיח. זכור כאפר אנחנו, ריבונו של עולם, מה נגיד, מה נאמר? אז יש קצת זמן שאתה נפגש איתו באמת, כמו עכשיו. 3 שבועות האלו. זה זמן שהקדוש ברוך הוא לא יושב על הכיסא, אומר אדמו"ר מסלונים. השם ידבר שם בגדים פשוטים, והוא מסתובב בשווקים, ברחובות. מה הוא עושה? הוא בודק. מי משכיל דורש את אלוקים? נכון שזה מצייר את הגוף. גם לקום מוקדם בבוקר זה מצייר את הגוף. אבל זה הנקודות והמקומות ששם נפגשים עם השם יתברך. תראו, הדור שלנו מושפע בכל ההשפעות. כל סוגי הבגדים, כל סוגי המכוניות, כל סוגי המאכלים, כל סוגי הפירות, כל סוגי הבתים, כל סוגי הנשים, כל סוגי האנשים, כל סוגי האנדרוגונוסים, כל הסוגים יש לך בדור הזה. אז גם כשאנחנו לומדים ועושים, עבור שאנחנו לומדים ועושים, אבל גם כשאנחנו לומדים ועושים, המבין יבין, זה תחת ריפודים של משי, של מאכלים, של עניינים, של כל העולם הזה.
לבורא עולם, איפה בורא עולם? למה לא נגלים? לא הבנתי. הנה בני תורה, הנה ישיבות, הנה חסדים, הנה צדקות, אבל איפה, איפה, מה? איפה גאולה, תכלס, מה? איפה גאולה העריכה, איפה היא? למה לא באה? יש שם צדקות, בן אדם חולה בוואטסאפ, טיק טק בשנייה, מתפללים על המיליון איש. מציאות, מה? אדם חסר לו בית שלו שבור, עושים ככה בוואטסאפ, כולם באים, תקנים, בונים. מה, לא? עושים. אז למה אין גאולה, למה? איפה הגאולה? איפה היא? איפה הגאולה? מה עוד הפעם תשעה באב כאילו? כן, עוד הפעם, וכל מה אותו סיפור כאילו. תמיד זה אותו סיפור, דוד, תבין, בתשעה באב, במנחה אומרים, שבת משיח, ואותו סיפור. אחרי זה יוצא התשעה באב ואנחנו אוכלים, אוכלים טוב אבל. נתחיל משעון, קמים בבוקר ושכחנו משעה באב, היה מה, מת, נגמר, הלאה. א' אלול, הנה, אוטוטו. אוטוטו, ראש השנה. הלאה, סליחות. הלאה, סליחות, יאללה, בוא ניסע, נהיה פה, נהיה שם, הנה, היינו, נסענו, הלכנו עוד שנה, עוד שנה, עשרה, קניין לבן, אתה מבין? עוד שנה ועוד שנה, איפה, איפה גואל? איפה גאולה, איפה הגאולה? איפה היא? למה, מה, מה מונע, מה? מה מונע? עבירות, תמיד היה עבירות. מה? כל דור ודור היה עבירות, תפתח את הדור של הנביאים, תראה מה זה סוגי העבירות, אתה מתפחלץ. כולם מדברים על הדור הזה. שיש בו עבירות. בוא תראה מה זה עבירות בזמן הנביאים, אתה לא תאמין, אחי. בר המינן של העבירות. נשואות, עבודה זרה, בתוך בית המקדש, הם עושים לשם ייחוד קודשה, ביחו להרחיק את השכינה. מביאים, לתוך העבודה זרה, לתוך המזבחות, בתוך המזבח היו דוחפים פסלים של עבודה זרה. מעמידים צלמים בהיכל, איזה עבירות, אין עבירות כאלו בעולם, רבנו. רק הדור הזה יש בו עבירות. כל הדורות היה בהם עבירות. אז למה לא נגלים? לא הבנתי, למה. איפה השם? כי כל מה שאנחנו עושים, תבינו, כל מה שאנחנו עושים, זה הכל תחת מסווה. אין לזה כוח של אמת צרופה באמת. אנחנו עושים כולנו, ואני איתכם ביחד באותו סירה, אני לא מדבר איתכם מלמעלה בכלל, אם זה למעלה מגובה העיניים, לא הייתי מדבר את זה בכלל. עושים. את המצוות שאנו עושים כבר. אלו שאנחנו כבר עושים, אבל איך אנחנו עושים? לומדים תורה, איך לומדים? אדם קיבל פנים של אברך, שם כיפה ציצית, לא יודע, שם איזה משקפיים עגולות, פרובעות של אברכים. כובע גדקה, שם לא יודע מה, בא. אבל איך לומדים? איך? איך מתפללים? איפה הלב והרצון שלנו באמת מונח? איפה מונח? איפה מונח? תכלס, הלב והרצון שלנו מונח כל כולו בקיעני העולם הזה. זה המציאות. מה נגיד שלא? זה המציאות. וכשהלב מונח כל כולו בקיעני העולם הזה, אין המלך חפץ להושיע. המלך אומר, אתה לא חפץ בי באורגינל, מה? אתה לומד, למה? כי יש איזו הטבה מסוימת מהלימוד, הלב בית ג' קם לתפילה, למה? כי צריך לקום. כי אם לא תקום, מקבל שתי סתירות, הקיצר. אתה עושה צדקות פה ושם, כי אתה יודע את העבירות שלך, הם פה ללפלנד, אם לא תבדור אותם בצדקות, הקדוש ברוך הוא יחורר אותך. אבל מי פה ולעשות למען השם? איזה מגוון מרחק. למה עושים תיקון חצות עכשיו בצהריים? עושים תיקון חצות בצהריים, תיקון רחל, למה? כי זה הזמן שאפשר הכי הרבה לתת לשכינה, עכשיו, בשלושה שבועות האלה. אומר הרבי מרוז'ין, הימים האלו זה ימי חושך בעולם. ימים של חושך. אבל תדע שדווקא הימים האלו זה ימים שיש בהם הכי הרבה גדלות. למה? כי זה זמן שאדם יכול להתבונן ולראות איפה אני מונח בעולם. זה זמן שאם האדם רודף אחרי אלוקים בזמן הזה, הוא משיג את אלוקים כל השנה. כל רודפיה השיגו בין המצרים. אם מי שרודף את האלוקים בבין המצרים עכשיו, הרדיפה עכשיו אחרי השם יותר גדולה מאלול. כי באלול מה הפונקציה בכלל? ימינו פשוטה לקבל שווים. 13 מידות הרחמים. עכשיו בוא נראה אותך רודף אחרי השם. בוא נראה עכשיו תרדוף.
אומר הרבי מרוז'ין, זה נקרא שלושה שבועות האלו, אומר רוז'ינר, הם כנגד שלושת הרגלים. יש אור בשלוש שבועות האלו של פסח, של סוכות ושל שבועות. שלושת החגים, כל התרכיז הזה נמצא עכשיו. איפה? עכשיו שאנחנו נמצאים בי"ז בתמוז. אין לך זמן שאפשר למצוא את אלוקים יותר מהזמן הזה. זה נקרא יהלומים תחת הרי החושך. כך כתב אבי ישראל מרוז'י. עכשיו זה יהלומים, יש יהלומים אופיר, תחת הרי החושך, כי זה רק מעטה של חושך, השלושה שבועות. זה ימי דין, אתם צודקים. ימים שלא עושים בהם עסקים, אמת. אל תיכנס למחלוקת עם אף אחד, אמת. אשתך יוצאת עליך, סתום את הפה, על מלא אבל. אל תריב עם אף אחד, שוטר רצה אותך, אל תיכנס איתו, אל תיכנס עם אף אחד לכלום. אבל זה רק בכיסוי החיצוני. כמו מאה רוז'ינר, אם אדם עכשיו בזמן הזה, הוא יסכיל את הימים האלו, את דל, אשר מסכיל את דל, הוא ירד לתוך העומק של לימוד תורה עכשיו, אם עכשיו אדם יעורר את עצמו את הקדושה, את העיניים, את הפה, כי זה זמן של תיקונים עצומים, באורות העיניים ואורות האוזניים, זה הזמן. אם עכשיו יעשה עבודה, כל השנה אלוקים יהיה איתו. והוא מסיר את כל המעטה מעל החיים שלו. את כל האפלוליות שאנחנו חיים בה, אנחנו חיים תחת ערפל כבד, עזוב אותך, נו. אדם בא להתפלל תפילת שחרית, הוא אדום, כל השחרית. צריך אנשים מתפללים. אני לא מאשים אף אחד, אני מדבר לעצמי. אדם בא בשבת שחרית, הוא יושן בשחרית, בתוך התפילה הרדום בכלל. דבר איתכם על אברך, עזוב אותך בעל בית. אברכים ישנים בכלל, רדומים כולם. הוא בא לומד תורה, איך הוא לומד תורה? הוא קצת לא מסתדר לו, קצת פסק המזרק, קצת רעב, הוא כבר לא יכול ללמוד, מה? מה זה מראה? הגוף שולט עלינו 100%, מה? יום שישי, ברוך השם, השם זיקרה אותו, דיברנו בקרמים. השם חיבה את המזגן ואת האור. עשה קצר לפני שבאתי. היה קצר אמיתי. כל מי שבא אמר, רב, איך נעשה? אמרתי, מי? שלחתי בן אדם להביא גוי. אבל ידעתי בלב ששום גוי לא יבוא עכשיו. שעתיים וחצי דיברנו אותו, אולי 3 שעות. תחת חום אימים בחושך מצרים, אתה לא רואה ממטר. זה מה עושה? זה מפיל את הגוף. אז הנשמה עכשיו עולה, עכשיו אתה לא, למדת היום ככה צום, או כל היום היית במיטה זרוק. עד שמגיע הצום, זה פתח הכי גדול להתקרב לאלוקים כשיהיה צום. מה הפתח? איך נתקרב לאלוקים? איך? איך נתקרב? הרי אם לא מרגישים את אלוקים, כל אחד מסכים פה. כולכם בעלי תשובה. למה באתם לשם? כי הרגשתם את אלוקים. למה באת? אריך, למה באת לשם? הרגשת אורך של תשובה, נכון? זה הביא אותך, עזבת צבא, עזבת בתיך, היית בקורס. לא יודע איזה קורס, אחת לי הרצאו מאבטח של אשדוד היית צריך להיות, קבל 30,000 שקל. נכון או לא? זרקת את הכל, אה? למה? למה זרקת? למה? איך באת להשם אתה? איך באת? כי הרגשת את השם. תרגשת את אלוקים. ערן, איך באת להשם ערן? הרגשת את השם. אור של תשובה. אלירן, מאיפה באת אתה? השם השפיע עליך אור, הרגשת אור, בתוק, נכון? רצת אחרי אלוקים. ככה זה כולן, למה אני לא? כולנו ככה. אבל בוא תבין, האור הזה הוא מתמוגג. הוא הולך האור הזה. אם לא יהיה רדיפה לאדם אחרי האור הזה, האור הזה הולך. האור הזה הולך, אנחנו חוזרים אחורה. רק הפעם עם זקן ופאות. אנחנו הולכים ונהיים אחורנית, כמו חצי חילוני. רק עם זקן ופאות, כי מה, עכשיו משתנה קצת, מה נוריד את הזקן? דוד, אני אוריד את הפאות, דוד? לא מתאים לי, נכון? חיכיתי ליציאה שלך, אתה מבין? זרוק עוד איזה אחת. תחשוב על משהו ותזרוק. אז באים 3 שבועות, בא קצת צום, אה? זה קצת הנמכה לגוף. הצום אומר לגוף, רד, רד. רד! למה הגוף הזה אכל את כולנו, אחי? אז זה הנמכה לגוף קצת. הנמכה לגוף, איזה בעס, אה? לא, לא בעס. טוב מאוד זה. הנשמה עכשיו קצת מסכנה, קצת עולה. טיפה. לא אומר לך כמו דוד. דוד פרוש לצום כל השבוע, לא אמרתי את זה. משה לא פרוש.
אבל מה אומר? יא אחי, איפה? איך אתה רוצה את השם? אתה רוצה להרגיש את אלוקים? אתה צריך לקום שעתיים לפני תפילה, ללמוד, לבוא לתפילה אחרי שלמדת תורה. אתה בן תורה, לא, מה אתה? לא הבנת. אתה בן תורה, אתה אברך. נשים אומרים לי בתור אברכים, מתפעלים יחיד אומרים לי. אני לא נסר את החי. רבי יואל מסתמר, זכות הדגל מעדנו. היה כמה שלוש בבוקר, מסדר את העניינים שלו, לא יודע מה מיק ולא יודע מה, ארבע מתחיל ללמוד. היה לומד רצוף. שעס פוסקים עד שעה 11 בבוקר. ב-11 בבוקר עושה שחית במניין. אמרו לו, רבי יואל, מה, מה, פוסקים, עניינים, מה, זה לא זמן תפילה, לא, זה לא יודע מה. אז הוא תירץ, הוא פוסק לעצמו כבר, לא צריך את הפוסקים. הוא חולק על הפוסקים. אבל מה אמר להם אחד מהסיבות? אמר להם, איך אפשר עבוד לפני המלך? מלוכלך. איך אדם יכול להתפעל שחרית והוא מלוכלך? הוא למד 8 שעות לפני, דוד, 7 שעות. הלוואי עלינו מה שהוא עשה באחורה, נעשה בקדימה, אחי. אחרי תפילה, אתה מבין? הוא לפני תפילה היה עושה. ואחרי זה היה לומד רצוף. רבי יואל, דור שלנו. חב"ד. מייסדי תנועות חסידות חב"ד, מתפעלים ב9. תכלס, יש בזה דבר עצום. עזוב את כל מה שאתה רואה אותם פה. לא מחב"ד בכלל. החב"דניקים האמיתיים, חסידים האמיתיים, הם קמים, בנץ. הם לומדים תורה, ואז הם מגיעים לתפילה, ב9. אחרי שלמדו 3-4 שעות. אתה יודע איזה יום עובר עליך, אתה יודע איזה סייעתא דשמיא, איזה פתיחה. לא רק איזו פרנסה, כל היום פרנסה, לא רק פרנסה. הגוף הזה מזדכך, אור הנשמה מהיר באדם. אדם כל היום בשמחה, כל היום באור. אתה כל היום במוחין. אתה יכול להעיר לאשתך, לילדים, לכל עם ישראל אתה יכול להעיר. אדם, למד תורה לפני תפילה. אתה מגיע לתפילה בשעה 7 בתור אברך, או לא יודע, בשעה 6. עם קורי עכביש בעיניים אתה מגיע. מה אתה כבר יכול לפעול בתפילה? איך לא תראה אדם בתפילה, נשמה? אתה עדיין יושן, זה שהגוף זז, זה סתם זז. זה יושן. אין מה לעשות, רק על ידי הפעולות הללו, אדם זוכה למשהו בחיים. אם לא, האור נמעט, ואז אין לו ערבות בתורה. אם אין ערבות בתורה, אחי יקר, מכילה, אני... אין לי ערבות בתורה, תביא לי ערבות. אין לי ערבות בלימוד תורה ובתפילה, בעבודת השם. אין לי ערבות, אין מתיקות. אין ערבות, כי החומר אכל את הרוח. אם אין לך ערבות, אז בוא נגמור את זה באלכוהול, אחי. באלכוהול, אני משיג ערבות. בוא ניסה, לא יודע לאן. אתה מתחיל לחשוב, נחליף אישה אולי. למה אין מחשבות כאילו אנשים? זה וואטסאפים אני מקבל? אה? אתה נופל, אחי. אתה לא מאמין, זה וואטסאפ. סוגי וואטסאפים שאתה אין. אני פוחד לפתוח, לא פותח בך. אני אומר, זה המזה תומן לי בפנים, בתוך וואטסאפ. אנשים אומרים, מתווכחים איתי בתוך הטלפון. שמע, תגיד, אתה חרדי, מה אתה? לא, רוצה עוד אישה, כי אשתו הסכימה לו. תראה לאיזה אנשים לאן הגיעו נשים, לאיזה מקומות. זה למה, אם אין מתיקות לבן אדם בעבודת הבורא, הלכו לאדם החיים. חזרנו בתשובה לפני 10 שנים, או 8, או 7, או 20. 3 שנים ראשונות, 4, 5 ראשונות, איזה אורות, איזה מתיקות, איזה שבת, איזה קדושה, איזה טהרה, איזה תפילה, איזה אמן יש מרבה, קורעת הגג. למה? אתה חי! היינו ערים, היית ער היית. עכשיו מה אתה? סתכל על עצמך שנייה במראה, אתה רואה כבר לחיים שלך. אתה רדום, גמור, מת, מה? מה תגיד שאתה לא רדום? אני אגיד לך שאתה מי רדום, מי לא רדום. מה? תגיד לי לא רדום? אני רואה בעיניים, מה זה? רדום, גמור. מה, אנחנו בני 70? דוד, זה אורגינל, זה אורגינל. גם על עצמך אתה מרגיש את זה, אחי. זה אורגינל, זה לא הגוף, זה לא החיים. זה הרוחניות, או שאנחנו ערים, או ישנים. ואם ישנים, כל הבעיות באות, תדע. כשישנים, כל הבעיות. פתאום בעיות פרנסה. פתאום יש לו בעיות עם אשתו. פתאום הוא הלך מכות עם בן אדם. פתאום, הכל פעם. מאיפה זה בא? כשאתה ער, כשאתה בא לשיעורי תורה, אתה בא כל בוקר להתפעל תפילת שחרית, אתה בא לישיבה ללמוד כל יום שעה תורה, איפה אתה מונח? בעולם אחר. מה, תגיד שלא? אשתך מתקשרת אומרת לי שאתה בעולם אחר. מה, תגיד לי שלא? יש אנשים פה, לא יודעים לך, אנשים שלהם מתקשרות אליי. אתה בעלייה 4 ימים, האישה מתקשרת היום, אומר לי, הרב חיים, תמשיך, תמשיך, אומרת לי. תראה, מה מדברת? אומרת לי, תמשיך. בוא, זה 4 ימים, אומרת לי, הפכת אותו מהקצה לקצה, איך הוא נהיה ככה? תראה, הוא פשוט למד, זה הכל. קמת בבוקר, למדת, אתה קם בבוקר נץ, מתפלל, הכל. אתה לומד תורה? אתה רדום, איזה לומד? חבר'ה, צדיקים, זה החיים שלנו, בוא תבין. אין לנו חיים, אין לנו שום חיים אנחנו, בעלי תשובה אנחנו. אין לנו חיים, מה החיים שיש לנו? רק הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא זה אורייתא.
מה זה הקדוש ברוך הוא? תראה רבי יהושע הפינטו הצדיק, השם ישמור אותו, תראה. כולו חולאים, כל יום בוכה על מה, רוצה ללמוד, מה הוא רוצה? מה הרב מדבר כולם, מה מדבר? מה מדבר, העסקים, מה מדבר? מה כל הוואטסאפים שלו, דוד, מה? מה? הכל תורה. ומסכן איזה סבל, איזה סבל. לא יכול לישון, לא יכול לאכול, לא יכול להיכנס מסכן לשירותים, לא יכול כלום לעשות, כלום. מה כל היום? תן לי עוד יומיים, פעיל עליי שנחיה עוד חודש, עוד שבוע. מה אתה רוצה הרב? אני רוצה לדבר תורה, אני רוצה תורה. מה תורה? לך תעשה, לא יודע, אני רוצה תורה. זה החיים שלנו, אנחנו עם ישראל, מה אנחנו? עוד אתה בכלל קרוי בתור אברך? זה משבצת מסוכנת בחרת על החיים שלך, אחי. מה לימוד תורה התכלס, מה? אומר הבני ישכר, תדע, תמוז ואב, תמוז, כל החודש הזה דין. תמוז, כולו דין. אבל זה רק בחיצוניות, תבינו. יש שם י' ק' ו' ק', תמוז הוא יונק משם ק' ו' ק' י'. שם הוויה הפוך. זה תמוז עכשיו, תמוז. מא' תמוז זה התחיל, י' ז' זה רק מתגבר. הכול, כל תמוז זה הסתרה הצדיקים, הסתרה אחת גדולה. תיזהר בכל דבר שאתה עושה. אב, תחילת השם שלו, י' ק' ו' ק', תחילת השם שלו זה ק' ו' י' ק'. אב, 15 ימים ראשונים שלו, זה גם הסתרה. 15 ימים. וטו באב, מתחלף. י' ק'. מאיר שם סדיר של הקדוש ברוך הוא. מטו באב, יש שם תקד הדינים. בסך הכל, חודש וחצי של זמן קשה. אנחנו נוהגים אבלות, לא מברכים שהחיינו, לא קונים דברים חדשים. עוד מעט לא אוכלים את הבשר, באלף באב. אנחנו לא עושים חתונות, בזה אנחנו ספרדים, בזה הקלנו, אבל אשכנזים נהגו, יש בזה מלא חומרות, מלא עניינים שאנחנו לא עושים. למה לא עושים? לא שומעים מוזיקה עכשיו, אסור לשמוע. למה? זמן דין. זמן קשה, זמן אבלות. קרו דברים קשים בי"ז בתמוז. הפוסטמה שרף את התורה, איזה פוסטמה אחד? שרף את התורה הקדושה. אומה צלם בהיכל, הובקע העיר, ביטלו את הקורבנת, את התמיד. דברים קשים היה לעם ישראל, זה זמן קשה מאוד, כן. אבל תדע עוד משהו, תתעורר בזה, תשמע טוב. אם בזמן הזה אתה עושה עבודה עם אלוקים, וואלה כפתיחה שתהיה לך, זה כל השנה הולך איתך. הוא אומר, הבני ישכר, אדם שמועד בימים הללו, זה לא רק מידע לרגע, זה מידע שתלך איתך כל השנה. ואדם שבימים אלו מתקן, הוא בא, קם מוקדם, בא ללמוד. שיש שלוש מניינים היום בישיבה. שלוש. מניין עייפים, 8:30 פה. מניין הבינוניים, 7:15. מניין חרוצים, 6:00. מה אתה רוצה? אתה יכול לקום אפילו 5:30, תשמע מה חיים אומר לך, תשמע, תיבנה. בתור הבני תורה אני מדבר איתכם. תעשה משהו טוב, אני עשיתי זה, שנים עשיתי את זה, שהייתי רווק. שנים, גם כשהייתי נשוי בהתחלה. עד שאני הייתי מזכה רבי והכל איתך, החיים חלפו לי. השם לא שואל אותי, עושה איתי מה רוצה. אבל איך הייתי עושה? זוכר, אמרתי להם את הדיבור הזה ביום שישי. אמר לי רבי שלמה אוראל פינטו הצדיק, השם ישמור אותו. זכותו לגן בעד כולכם. אמר לי, לפני 20 שנה שלמה, זכיתי ללמוד איתו בלי ענרה כמה שנים. אמר לי, רבי חיים, אתה תעשה ככה, אמר לי. לפני 20 שנה אמר לי, תעשה כמו אבא שלי. אתה יודע, אני אעשה כמו אבא שלך? אמר לי, כן, כן. תיקח הנהגה אחת טובה, אמר לי, כל החיים שלך ייפתחו. אמרתי לו, מה אני אעשה, הרב? אמר לי, אבא שלי, מהיום שעמד על דעתו, מגיל 13, הוא בחיים, השעה 4:00, הוא לא ראה מיטה. 3:45, הוא קם בקבוע, ברצוף. והוא לומד תורה, והוא מתפעל יחז עם הבעלי בתים. תפילה ב8 הודו. ככה תעשה, אמר לי. ככה תעשה. אתה יודע מה? אמר לי, אתה לא יודע מה אתה עושה, מה אתה עושה ככה. אתה מזכך את כל חוש הראות, את הדעת, אתה פותח את הנשמה, הגוף נופל, כל התאוות יורדות. הוא אומר, יהיה לך השפעה מהשמיים, אתה נקרא אהוב לפני השם, כי קמת לפני השמש. אתה עושה, אתה לומד תורה בזמן הכי קדוש, אחרי זה אתה מתפלל, עולם! עשיתי את זה שנים, בתור רווק. איזה מדרגה, איזה עבודת השם אחרת לגמרי. אתה נהיה בן אדם אחר לגמרי, אתה מקבל דעת. אתה לא יכול להיות במקום של אבונות. הכל נפתח לך. מה הבעיה לבן אדם לעשות את זה? אתם זקים את הרבים פה, אנשים פה יושבים ב4:00, אתה יושבים ב3 או 2:00 בגלל שאתה עצלן. למה אתה עוסק עם עם ישראל? למה אתה עושה?
למה מי פה עוסק עם עם ישראל? אתה עברך אתה, מה אתה? מה אתה כאילו, מה? לא הבנתי מה אתה. מה אתה, מאיפה באת? אז מה אתה, מה אתה עושה? מה יש עליך? אין שתי אנשים יחידים יש פה שיש להם קצת עניינים, זה אני ורבי שלמה, זה הכל. השאר מה, מה יש לך? אין לך כלום, מה יש לך? מה יש לך? כלום אין לך. אלא מה יש לך בחיים? כלום. הכל דמיונות. גם אתה בתור בעל בית. אתה בעל בית, לך תישן. קום מוקדם. קום מוקדם. תלמד תורה בשביל כמה מוקדם. מה אתה עושה? תלמד. לא תלך להתפלל. תראה, עולם הבא יהיה לך. אני אומר את זה, לא, אין לי שום אינטרס, אני אומר, זה אינטרס שלי אני. אני רוצה שיהיה לכולם פה אור ויהיה להם טוב, יהיה רצון שיהיה לכם רק טוב. תגידו אמן. מה אני רוצה? לא רוצה כלום. אתה מבין לי כסף על זה? זה לא גבאות. כשאני רוצה גבאות, אני אומר לבנים הפנים, תביא לי כסף. אני מסתכל על הנשמות, אני כלום, אפס, אבל אני רואה את האנשים. יש פה אנשים נמצאים איתי 10 שנים, יש פה 15 שנים. אני רואה עייפים, הם עייפים. ברוח. אני רואה אנשים גמורים, רבי שלמה. הם גמורים, אתה מבין? כואב לי, בלב. מה? וזה הזמן, תדעו. אומר הרבי מירוז'ין. הרבי מירוז'ין אומר, כשהיה מגיע 3 השבועות, כל יום היה מתלבש עליי אור עצום. כל יום הייתי מגיע צמיחה וגדילה ברוחניות. בימים האלה. ככה רבי מירוז'ין כותב. כי הימים האלו בשורש הם גבוהים. הם גבוהים, רק כשאתה נמצא למטה זה דין. פה למטה זה דין. אבל אם אתה מטפס, אתה יודע מה אפשר להשיג ב3 שבועות? תראה את בור מסטוני מה כתב. הוא אומר, אפשר להשיג קרבת אלוקים הכי מפחידה שיכולה להיות. למה? כי בורא עולם בעצמו, בימים האלה, הוא כל כולו נסער. הקדוש ברוך הוא נזכר בדברים שלו. הקדוש ברוך הוא נזכר בחורבנות, בעם ישראל שישבו איתו ביחד על שולחן מלכים. בורא עולם נסער, בורא עולם כואב לו, יש לו נקיפות. ואתה בזמן הזה הולך איתו עכשיו, אתה מתחבר איתו, אתה עושה סיכון חצות, אתה בוכה על המקדש, אתה קם בבוקר מוקדם לומד תורה, אתה זורק את הפלאפון המסריח הזה לתוך מגירה, יושב עוסק בתורה, מה זה כל הבלבולים האלה? יש זמן לטלפון, טלפון לא צריך אותו בשביל דבר אחד, בשביל רבי יושע פינטו האדמו"ר, זה הכל. כל כולו סיטרא אחא, מה הטלפון, מה הוא? כולו עבודה זרה, זה עמלק ובלק ביחד, מה זה הטלפון? נראה, מה זה טלפון? צריכים אותו בשביל דבר אחד, דעת תורה זה רבי יושע פינטו. לשמוע את השיחות של מורנו הרב, להתחבר לרבי יושע פינטו הצדיק, שהוא קודש קודשים, מלאך השם צבאות. חד בדר הרבי יושע פינטו. אין דבר כזה בעולם. זכינו. זכינו, הכל לידינו. אחלה תורה, אחלה תפילה, הכל לידינו. רק שים את היד, תיקח, מה אתה? למי אתה מחכה? תשים את היד, תיקח. ותדע שהזמן הכי טוב להתחיל, הכי טוב זה עכשיו. לא באלפנו, עכשיו. עכשיו זה הזמן. עכשיו תעשה עבודה. עכשיו תתחיל. עכשיו תתחיל, בורא עולם יזכור לך את זה כל השנה, יא אחי, תדע. בורא עולם יגיד, אני זוכר אותך, אתה. ואתה, אני זוכר אותך. אתה היית איתי שיצר לי. אתה היית איתי. כשיצר לי, כשבכיתי, אומר בורא עולם, המסתרים דווקא נפשי, זה הזמן שאלוקים בוכה. כשאני בכיתי, מי היה איתי, אומר בורא עולם? זה זמן שחופש בישיבות, חופש עלק. מי המציא את זה בכלל? איזה חופש זה בטיח? למה זה ניסן? זה זמן שצריך ללמוד כל הכוח. א', אב, עוד יותר. מתשעה באב צריך ללמוד, הכל צריך ללמוד, לעשות הרצון אבינו שבשמיים. חודשים אחרי יצא לחופש. השם יזכור לך את זה. אומר הבני יששכר, תדע אחי היקר, תמוז ואב זה חודשים גבוהים מאוד, שקלקלו בהם ראשונים. המרגלים יצאו בכ"ט סיוון לרגל את הארץ. מסכנים המרגלים, יצאו בזמן על הפנים, כ"ט סיוון יצאו, וגמרו על הזמן הזה. כ"ט סיוון, יום אחרי זה, מה זה? זה א' תמוז. הם פגמו בשתי מקומות. הם פגמו בחוש הראי ובחוש השמע. כי הם הלכו, כתוב, לראות את הארץ. הם פגמו, הם ראו את הארץ בעין רעה. חזרו עם עין רעה. חזרו אחרי 40 יום, מתי חזרו? מתי חזרו? תשעה באב. גם את אב, הם הרסו גם את אב. מה אמרו לעם ישראל? על הפנים, ראינו שם אנשי מידות. ארץ אוכלת תושביה, ראינו כך, ראינו כך, עם ישראל חסרו לחץ, צריכו לבכות. אז הם פגעו גם בחוש השמע. אומר הבני יששכר, שתי החושים האלו פגועים. ראייה ושמיעה. אומר הבני יששכר, מה התיקון של תמוז ואב? ראייה ושמיעה. ראייה מה זה? מה זה ראייה? זה קדושה. שמור את העיניים. לא רק שמור את העיניים מנשים, גם כשאתה רואה דבר, אתה רואה דבר, ראית משהו עכשיו נעשה? קשר אותו לאלוקים, אל תפריד אותו מאלוקים.
אל תגיד, זה סטרה חזקה. תגיד, השם עשה את זה. כבאת לך הבת, נשברו הכלים בבית, מה אתה צועק? שפה שקט, ראית דבר לא טוב? כן, תגיד, השם עשה את זה. הם פגעו בחוש הרי. תמוז, זה ראייה. ובשמה, הם ישמעו לעם ישראל השונר על הארץ, וכולם האמינו. ומה אז נגזר עלינו? מה נגזר עלינו, חבר'ה? לא נכנסים לארץ. הסתובבת 40 שנה, כולם מתו במדבר. אז זה יום תשעה באב. מה זה שמיעה? מה זה שמיעה? מה זה חוש השמע? זה תורה שבעל פה, וזה אמונת חכמים. זה שמע. זה חוש השמיעה. יש לנו ראייה, זה לשמור על הקדושה, לא לראות נשים. לא לנתק דברים מהבורא. כל דבר שאנחנו רואים זה הבורא יתברך. ואוזן, אוזן, בקרב חכמים תלין. חוש השמע, תשמע. מה זה תשמע? מה זה גמרא? גמרא זה קבלה, תלמיד מרב, הם רואים תנאים. מה זה גמרא? בעומק, מה זה גמרא? זה רק לימוד. זה לקבל מרב. לקבל שכל, לקבל דעת, לקבל עצה. שני הנקודות האלו פקמו בהם המרגלים. מאז, תמוז ואב על הפנים. אומר הבני ישראל, מה צריך לעשות עכשיו? יש להרים את זה. צריך להרים את זה. איך מרימים? איך אנחנו נרים את זה? איך מרימים את זה? איך נרים את זה? אומר הבני ישראל, זה הזמן החזק ביותר ללמוד תורה. כי כל עצם עובדה שאתה כבר בא ללמוד תורה ואתה קם מוקדם בבוקר. ואתה בא ללמוד תורה, כבר אתה מתקן את העיניים, את האוזניים, את הפה. אתה מתקן את הכל על תלמוד תורה. מה זה גמרא? מה זה גמרא? מה זה? זה תשמע, בואו שמע. זה גמרא. מה זה לקבל מרב עצה, לקבל מוסר? זה תחזה, זה בואו ראה. אתה מתקן את הכל. תיקנת את הכל? אומר הבני ישראל, תדע. ככה הוא כותב, הרבי מירושין כותב, גם הבני ישראל כותב. אומר הרבי מירושין, אם עכשיו יחבא פה האור, ויהיה חושך מצרים. מצרים לגמרי. ואני אדיק עכשיו נר. כן? איפה האור יהיה? איפה האור יהיה? לא רק אצלי. אם תסתכלו טוב, אמיתי, תראה שהנר הקטנצ'יק, הוא זוהה גם בפינות אור. אדם ייזכר, שלא היה לו אור בבית, והדליק נר, אשתך נמצאת במדרך בצד השני, נכון שחושך, אבל יש לה טיפה אור. איך יכול להיות? איך יכול להיות? כמו הרבי מירושין, יש שתי סוגים של אורות ושתי סוגים של חושך. יש חושך מגולה ויש חושך נסתר. יש אור מגולה ויש אור נסתר. מה הפשט? אומר, גם בתוך החושך יש אור נסתר. בחושך. בתוך החושך יש אור נסתר. כשאני מדליק נר פה עכשיו, הכל חשוך, שם בפיק, בפינה, יהיה טיפה גם אור. איך יכול להיות? כי האור של הנר הוא מכה, הוא מאיר, למה? לאור שנמצא תחת הידיים של החושך. הוא אומר, זה סוד שלושת השבועות. זה חושך, אה? הוא אומר, הרבי מירושין, נכון, זה אם של חושך, צריך להיזהר מחלוקת, כל הבלגן, צריך להיזהר בשותפים, צריך להיזהר מאשתו, צריך להיזהר, לא להיכנס למחלוקת, אתם צודקים. אבל תדע, שבתור החושך הזה כמוס בפנים אור. אם אתה תדליק את האור בנשמה שלך, אומר הרבי מירושין, תדליק את האור, איזה אור? אור זה תורה. אין שום סגולה. בא מהדבש קיפודים ודבש קדים ניסינו, זה לא עוזר וגם לא טעים. פטרוזיל שים על הראש, תישן בלילה עם נפט בעיניים, זה לא עוזר. אור זה תורה. הוא אומר, תדליק את האור, תלמד עכשיו בשלוש שבועות האלו תורה. תלמד יבוי התורה, תלמד בובלה, תלמד. אל תהיה רדום, תלמד. ותראה שהסוג לימוד הזה בשלושה שבועות האלו, הוא יאיר לך אור שלא מאיר כל השנה. למה? כי עכשיו אנחנו בחושך. הנה, עוד זין בתמוז, חושך. חושך, רצו הכוכבים כבר, אפשר לאכול. אבטיחים, מלונים, פיצות. אני הכינו לי פיצות. אני לא אוהב פיצה, אני טוניזאי. אסלי. והרב עשה אותי מרוקאי. אני לא אוכל גבינות, כל מיני בלבולים. אמרו לי, רבי חיים, הבת שלי שלחה לי בוואטסאפ, אבא. תראה למה, הכנתי לך פיצה ועוד דבר, ריביולי, ריביולי, לא בלבולולי. לא יודע, לא יודע מה זה בכלל. עם גבינה, שמה גבינה. איזה גבינה אני? תביא את זה לאכול, תביא את זה לאכול, תביא לאכול שבחה, תביא לאכול קוסקוס. זה אני. אבל אמרתי, הנה, השם הביא לך בלבולולי עם פיצה. אנחנו רוצים עולם הזה, ריבונו של עולם. עולם הזה
עולם הזה רוצה ליהנות? כן, צריך ללמוד תורה. אופיר, שלומדים תורה נהנים או לא? אה? כן או לא? אין דברים כאלה. לימוד תורה, אין לך, אין לך הנאה יותר גדולה מזאת. אין הנאה יותר גדולה מזאת, אבי. אין, אין. אין רבנו, אין. אין, אני עשיתי כל ההנאות. אני עשיתי הנאה יותר ממכם. אין. דוד, כשאתה לומד איזה שעתיים תורה, יום אחרי יום, שלוש, ארבע, מה איך אתה מרגיש, האמת? אתה בתור בעל בית עובד, אדם מבוגר, לא ילד קטן. נכנסת שבת, איך אתה בשבת? ער כל השבת. ואם לא למדת שבוע, נכנס שבת, מה אתה עושה בשבת? אם לא למדת תורה כל השבוע, ונכנסה שבת, אין מצב. אין מצב כזה, הוא אומר. בן אדם בלי ענה בן 50, בן 60. אה? מה צריך? יש לנו הכל, הנה יש לנו מקום, אתה ראיתם? הנה, בלי, בכינו על מקומות, מרוב מקומות עוד אנחנו נשים את עצמי, אחי. אני אומר להשם, בכיתי לך על מקומות 10 שנים, הביא לי מקומות, בכל מקום שם מתקשרים אליי, מעוד מקום. הרב, ירושלים קשרו אליי עכשיו, היום, בבוקר. הלו, כן, מי זה? שמואל. לא מכיר שמואל, יאללה, שחרר רוצה להתפלל. לא, לא, תשמע, זה שמואל בירושלים. אתה אומר, אתה רוצה שמואל בירושלים? יש מקום, תח, שולח לי בוואטסאפים, מקום, זה הכל, הנה, שם שאלה תשובה, ישראל, יאללה, בוא. אתה לא, מה זה בוא? בלי בוא תביא תלמידים. אמרתי, הריבון העולמים, רוב שפלתי על מקומות, בלי הנהרה נהיה מלא מקומות. מקומות, אבל איפה התורה? עזוב את המקומות, זה פלסטיק. איפה התורה, דוד? איפה התורה, התורה? גמרה, איפה? איפה הגמרה, אופיר? אל תתפיינץ יותר. בלילה, כשאתה קם, שתהיה בריא, תבוא לישיבה. קח חברותה, תלמד. אה? תתפעל בשבע. אתה יודע איזה אור יהיה לך? אתה יודע איזה אור זה אומר רבי יוסף חיים, כשאדם מחבר את הלילה בלימוד? את הלילה, את הלילה. עם הבוקר, ואז מתפלל. אין יותר גבוה מזה. חבר'ה, אני חושב, ככה אני מרגיש בליבי. תכלס בינינו, שכל אחד יכול לעשות את זה. אז יש אנשים שאין להם את המצב של 4 בבוקר, אני מבין. אבל כולם פה יש להם את המצב של 6. 6. מה 6 עושים? תלמד. אתה בעל בית, אתה בסדר, אתה לא בן תורה. תלמד מ6 עד 7, תור בעל בית. שעה! ואז תבוא להתפלל. תנסה שבוע. אם לא יפתרו הכל שערי שמיים, אני לא חיים אנוש. כל, אתה יודע, אתה לא צריך אף אחד. אתה, השם יתברך איתך בתפילות. הוא למד לבקש נותן. משקלת מכלום ייתן לך. לא יודע מה אתה צריך. זה כוח. תורה תפילה, חבר'ה. רבי נחמן, אני בוא נסתם מה לרבי נתן. חבר תורה תפילה, תורה תפילה. זה תורה תפילה, זה כוח. תדעו לכם, אדם שמרים את הבוקר, הבוקר צריך להרים אותו. צריך להרים את הבוקר, הבוקר נפול. אני רואה את הדברים בעומק של הדבר. הבוקר שלנו נפול, הבקרים הם נפולים. חבר'ה, אני יודע מה אני ממציא מהפה. אם היינו מרימים, אתם בני תורה צריכים 3 שעות ללמוד לפני תפילה אתם. 3 שעות. לא יכול שעתיים. בעל בית יכול שעה ללמוד לפני תפילה. תבוא להתפלל ב8:30. 8:30? תקום ב7:45, תלמד שעה, ואז תבוא להתפלל. אתה העולם הבא כל היום. בפרט בעלי בתים שמסכנים יודעים שהם חוזרים ב8, 9, 10, 11 בלילה. אתה יודע בכלל אם תלמד בלילה, זה סתם סיפורים. כמה בעלי בתים? בלילה נלמד. אתה אומר את זה 5 שנים, אתה לא לומד בכלל. כי בלילה עד שמגיע הלילה עם כל הפיתולים, אתה יודע מה זה בחוץ. עם כל הבחוץ, אתה נגמר כבר, מה? גם אתה תראה את המקום הזה, אתה איך הכוח להיכנס. אתה אומר, אני אכנס לפה למה, שיתפסו אותי עד שעה 8:15, אנשים בצום. נו, באמת. אנשים בצום, שחרר את האנשים, שחרר את הקהל. אנשים מתים מרעב, לא אכלו שבוע. עד מתי? גם כשצוחקים יש את האמת בפנים, אתה יודע. אם אני ממשיך עליכם עוד 40 דקות, אתם חוזרים בתשובה לגמרי, טוטלוס. לובטון, לובטון אחרי, הוא יגיד, לובטון, נמשיך עליהם. לופטון בוחד לאכול מכות, הבנת? נמשיך עליהם או לא? לופטון אמר לא להמשיך. אני עוצר, אבל יש לי אש פה. חם ליבי בקרבי, בהגיגי תבער אש. אם אני מוציא אותה פה, רבי ירן כבר איתי, ירן בן שמחה, השם ישמח את החיים, כולו ריכוז. כולו ריכוז. משה לא איתי, חושב על הפלאפל. קלטתי אותך, משה, אל תדאג.
אלירן אסור השם ממך, לא? אין, הוא מתחבא בך, אלירן. פעם היה בא שחרית, בא לימון איתנו אחר הצהריים בקבוע, איפה הוא הלך? ירון יצחק, יש לך מזל שבאת. ירון, אתה טוב, ירון גוארי, טוב, אתה גם לומד. אתה מצב יותר טוב מהרבה בעלי בתים. ברוך השם. טוב, לופטון אמר לעצור, אני חייב לעצור. מה שהוא אומר לי לא לעצור אבל. אם אני נלך לפי הפסיקה של שלב, אתם אוכלים אותה עד 12 בלילה. שלב, מה לעשות? בואו. מה הוא אומר? הנה, דוד זרק אותה כבר מים ערבי, זהו. יהי רצון פני אבינו שבשמיים, שהזמן הזה עכשיו, שזכינו ביחד ללמוד מוסר קצת, טיפה למדנו, חצי שעה למדנו. יהיה לנו כפרת העוונות, תגידו אמן. השם יכפר לכולנו וגם לאנשי ביתנו לכל העוונות. ויפתח לכולנו מכל עם ישראל את אוצרו הטוב. שלח למורנו ורבנו רפואה וחיים. ויתן לכולכם שפע שפרנסה. וישוב הדעת גדול עבדתו יתברך. ובעיקר נזכה להתעורר כולנו בתורה ותפילה. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן.